היה לנו חודשיים ראשונים שקרה שינוי מטורף. גם בהרגשה הכללית שלי, גם בהכנסות של העסק, גם בחתימה על המשרד. שמי עורכת הדין אתי בוטון, אני מתעסקת בהוצאה לפועל וחדלות פירעון משנת 2017. הלקוחות שמגיעים אליי זה או בעלי עסקים או אנשים פרטיים. חוץ מהמקצועיות שבה אני בטוחה ויודעת מה אני שווה ורואה את התוצאות של הלקוחות שלי, לא מלמדים איך לנהל עסק. אי ודאות לגבי חודש הבא ייכנס, כספית, ואי ודאות איך היום ייראה, האם יגיע לקוח חדש או לא יגיע לקוח חדש, ואיך אני מתמודד שאין לקוחות חדשים. היה לי יועץ עסקי שדווקא התעסק הרבה יותר בפן העסקי. איך להביא לקוחות, איך לסגור, איך לעשות שיווק, והרגשתי שאת כל מה שהוא אומר לי בסוף, אני ידע ויודעת לעשות. מה שמייחד את איתי, ואני מניחה להגיד את זה בפה מלא, זו האנרגיה שלו. הוא כל הזמן בשיא של עצמו, ולכן הוא יכול לעזור לעסקים אחרים. הוא אמר לי, את צריכה להיות בשיא שלך, וככה העסק יראה. כאילו היה לי מבול של הסימונים שנפלו, שם הבנתי שזה האיש שאני צריכה להדיא. איתי נמצא כל יום בקשר, דואג איך עבר הבוקר, איך עבר הערב. מה שבאמת אכפת לו לראות שעסקאות נסגרו, לראות שאני קמתי טוב, לראות שיש קושי לצורך העניין בעלי גויס במסגרת המלחמה שלנו למילואים. דואג כל הזמן להרים ולפרגן. אני יכולה להגיד שמהרגע שפגשתי את איתי, יש הפרדה מאוד מאוד ברורה בין שעות העבודה כעבודה לבין שעות שמחוץ לעבודה. וכשהתחלתי את התהליך עם איתי, אחרי שנפלו לי כל הסימונים של להיות בשיא שלך, הדבר, אני חושבת, בין הראשונים שקרה, שקיבלתי החלטה ואמרתי, אוקיי, אני הולכת לסגור משרד. ואני חושבת ששלחתי אפילו הודעה לאיתי, שזה היה הצעד הכי טוב שיכלתי לעשות לעצמי. איתי ורפאל בנו לי איזשהו קובץ אקסל מאוד ברור, שמאפשר לי לראות את כל ההכנסות שלי מהיום ועד והלאה. זאת אומרת שאני יודעת בכל חודש כמה צפוי להיכנס בדצמבר, בינואר, בפברואר, האם צריך לעשות שיווק ממומן, האם לא צריך לעשות שיווק ממומן, האם צריך לעלות אתר לאוויר או לא צריך לעלות אתר לאוויר. איך אני לוקחת את כל מה שיש לי היום בעסק ומובילה אותו למטרה אחת ברורה, שזה הכנסה קבועה. לי היו בראש קהלי יעד מאוד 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 מסוימים, ואחרי עבודה מואמצת מאוד, הצלחנו ליצור איזשהו קהל יעד אחר, שהוא גם נותן לי, מאפשר לי לעשות את מה שאני אוהבת, שזו העבודה שלי ולסייע לאנשים, וגם מאפשר לי לגדול ולהתפתח גם מקצועית, גם כלכלית וגם אישית. היה לנו חודשיים ראשונים שקרה שינוי מטורף. גם בהרגשה הכללית שלי, גם בהכנסות של העסק, גם בחתימה על המשרד, שזה קרה יחסית מאוד מאוד מהיר, ויש לי איתי חלק ענק בזה. העסק חווה גידול משמעותי. אני סומכת על עצמי יותר ומבינה שהצעדים שעד כה עשיתי היו צעדים נכונים, ושיש מי שנותן לי בקאפ, שמבקר שצריך, שמאשר שצריך, שאני מתייעצת איתו שצריך, מאפשר לי לקחת יותר ריזיקות וסיכונים מחושבים. אני מרגישה בעיקר היום אחרי התהליך שאני הרבה יותר החלטית, שיש לי הרבה יותר אפשרויות, דברים שלא חלמתי שאני אעשה. בעל עסק חייב את איתי שלום לידו. בלב הכי שלם בעולם. אין יותר מרים ותומך ומפרגן ממנו בעולם. כשאתה שם אצל איתי את הביצים שלך, את הנפש שלך ואת העסק שלך, אתה מקבל הרבה יותר. וזו השקעה שהיא הכי משתלמת שיכולה להיות. תיגשו לפגישה אחת, תחוו, תראו את האנרגיה של מה שאני מדברת ותבינו שכזה היה חסר לכם.